ערב טוב, אנחנו בחלקה השני של תוכנית המבוא לסדרה חלום של סיפור. בחלק הראשון הצגתי זיקות גומלין אפשריות בין סיפורי חלום לבין מעשיות עממיות, וכן את האופן בו ניתן להסתייע בזיקות האלה על מנת לפרש כל אחד מהתחומים. לאחר שנזכרו מספר גישות העוסקות בקשר בין חלומות לבין מעשיות, עלתה השאלה, האומנם לכל החלומות יש ערך נרטיבי שווה? או שניתן לדבר על סוגים שונים של חלומות, ומתוך כך על דרגות שונות של דמיון בין חלומות שונים לבין מעשיות. אנחנו ננסה לפתור את השאלה הזאת בהמשך. יונג, שטען כי על מנת לפרש חלום יש לאמץ גישה אומנותית, טען כי לא לכל החלומות דרגת חשיבות שווה. כבר אצל חברות המשמרות אורח חיים קדום, ישנה הבחנה בין חלומות קטנים במרכאות לחלומות גדולים, או כפי שניתן לכנות אותם חלומות חסרי משמעות לעומת חלומות עתירי משמעות. לפי יונג, החלומות הקטנים הם רסיסי דמיונות המופיעים מדי לילה, שהמקור שלהם בסביבה הסובייקטיבית והאישית, והמשמעות שלהם מצטמצמת באירועי היום-יום. לפיכך החלומות האלה נשכחים מהר, בגלל שהתקפות שלהם מצטמצמת בתנודות היומיומיות של האיזון הנפשי. לעומת זאת, חלומות עתירי משמעות נשמרים לעתים בזיכרון של אדם לאורך כל ימי חייו, ולא אחת הם מהווים את הגרעין של מה שיונג מכנה בית האוצר לחוויות נפשיות. כן, איזה מושג מרשים. בניסיון לאפיין את ההבדלים בין שני סוגי החלומות, יונג טוען כי בחלומות הגדולים, המשמעותיים, אלה שמותירים רושם על החולם, מופיעה תכונה מיוחדת המבדילה אותם מחלומות אחרים. מופיעות בהם תמונות סמליות, המצויות גם בתולדות הרוח האנושית. חשוב לציין כי אין הכרח שלחולם יהיה מושג לגבי קיומן של מקבילות כאלה. הוא יכול לחלום על משהו בלי לדעת שזה קיים כתמה קולקטיבית. ויונג טוען כי תכונה מיוחדת זו אופיינית לחלומות של תהליך האינדיבידואציה. כלולים בהם מוטיבים מיתולוגיים או מיתולוגמיים, אותם יונג מכנה בשם ארכיטיפים. כלומר, צורות ספציפיות או קבוצות של דימויים, שהם זהים לא רק בכל הדורות ובכל רחבי העולם, כי אם גם בחלומות, הזיות, חזיונות ורעיונות שווא של הפרט. הוא מציין כי השכיחות הרבה שלהם בחומר שמעלים אינדיבידואלים אחד, ויחד עם זה התפוצה האוניברסלית שלהם, מוכיחות כי נפש האדם היא גם חד פעמית וסובייקטיבית בחלקה, אבל בחלק האחר היא קולקטיבית ואובייקטיבית. לכן מבחינים בין לא מודע אישי, לבין לא מודע קולקטיבי שמקומו ברובד עמוק יותר מן הלא מודע האישי שהוא קרוב יותר לתודעה. החלומות הגדולים או עתירי המשמעות מוצאם מהרובד הזה שהוא עמוק יותר. את העובדה שהם בעלי משמעות מסגיר גם העיצוב הפלסטי שלהם, שהוא מכיל הרבה פעמים עוצמת ביטוי ויופי פיוטי. חלומות מהסוג הזה מתרחשים בדרך כלל בשלבים גורליים בחיים, למשל בראשית הנעורים, בגיל ההתבגרות, הם יכולים להופיע סביב אמצע החיים או לפני המוות. וההבחנה הזו של יונג היא רלוונטית במיוחד לסוגיית השוואת חלום למעשיות. למה בעצם? צריך לזכור שמעשיות עוסקות בדרך כלל בתקופות מעבר בחיי אדם. כן, נזכור את כל אותן מעשיות נשיות, אלה שמעמידות במרכזן גיפורה נשית, והמעשיות האלה עוסקות הרבה פעמים בשינויים הכרוכים בחייה של הגיבורה במעבר לקראת נישואים, כן? כשבסוף היא מתחתנת עם הנסיך. פרשנויות פסיכודינמיות למעשיות נשיות שמסתיימות בנישואים, כמו למשל הגישה המוכרת יחסית של ברונו בטלהיים, רואות את התהליך אותו עוברת הגיבורה כתהליך התפתחות ותהליך אינדיבידואציה. התפיסה הזו עולה בקנה אחד עם הקביעה של יונג, הצגתי הרגע שבחלומות הגדולים מופיעה תכונה האופיינית לזו של חלומות של תהליך האינדיבידואציה. פירוש החלומות האלה לפי יונג הוא קשה בגלל שהחומר שיש בידי החולם לתרום הוא יחסית דל, לא תמיד הוא מכיר את המטריה אליה מושווה החלום. והתפיסה הזו מחזקת את הצורך לגשת לפירוש החלום לא רק דרך האסוציאציות הפרטיות של החולם, אלא דרך שימוש בסיפורים בהם בא לידי ביטוי הרוח האנושית על האספקט האוניברסלי שלה, כן? פה דרוש ידע. בתוצר הארכיטיפי לא מדובר בהתנסויות אישיות, אלא ברעיונות שהם כלליים יותר, שהמשמעות העיקרית שלהם נעוצה במשמעות העצמית שלהם, ולא בשום אסוציאציה או ניסיון אישי. זאת גישה מאוד שונה מהגישה של פרויד. בעצם לפי יונג בחלומות הגדולים,
ניתן למצוא ניסיונות קשים והרפתקאות נועזות, כמו אלה המופיעים בטקסי התבגרות, כן? אנחנו יכולים לפגוש בהם דרקונים, בעלי חיים מסייעים, שדים. אפשר לפגוש את דמות הזקן החכם, את האדם חיה, האוצר הגנוז, עץ משאלות, באר, מערה. אפשר לפגוש שם את הגן המוקף חומה, כל מיני סמלים ידועים, ותהליכי הטרנספורמציה והעצמים של האלכימיה, גם הם יכולים להופיע שם. כל אותם דברים שאין להם שום נגיעה לשגרת היום-יום. הסיבה לכך, לפי יונג, היא שמדובר בהתגשמות של חלק מהאישיות שעדיין לא קיים, אלא שהוא נמצא בתהליך של התהוות. כלומר, חלקים שהאדם החולם עוד לא מכיר, עוד לא נפגש איתם. דרך פירוש מתוך הפרספקטיבה הזאת, או השוואת החלום למעשיות, החומר הזה נהיה נגיש יותר. בואו נצפה בקטע נוסף, מתוך המעשייה היפהפייה הנמה, שמציג את המכשפה, כדוגמה לישות ארכיטיפית שמאכלסת הרבה פעמים חלומות ומעשיות כאחד. בואו נראה. היה, בהרים! כן, חיפשנו בהרים, יערות, בתים, מה עוד? בכל הריסה! אריסה. כן, כן, בכל אריסה. אריסה? אתה שומע את זה, מחמדי? במשך כל השנים האלה הם חיפשו תינוקת. ביצים! יוטים! וקולטנים! אוי, זה ייאוש. הם אלבון לכוחות הרשע. מחמדי, אתה התקווה האחרונה שלי. לא היינו רוצים לפגוש את המכשפה הזאת במציאות, אבל המפגש איתה בחלום וגם במעשייה הוא חיוני להיכרות עם מרכיבים נפשיים. כמו שלא כל חלום דומה למעשייה, כך לא כל מעשייה דומה לחלום, ואכן ניתן לדבר על דרגות חשיבות שונות. הקריטריונים לקביעת זיקתם של חלומות ומעשיות אלו לאלו, המלמדת על זיקתם אל הלא מודע הקולקטיבי, הם עמידה בה הם חורגים מעבר לדברים שאפשריים במציאות היומיומית. כן, הופעת יסודות מוזרים, מגיים, קיומם של סמלים מיתולוגיים קדומים, ועיסוק במה שיון כינה תהליך האינדיבידואציה. אבל יש עוד קריטריון לזיהוי חלום כחלום גדול, והוא הרושם הרגשי שהחלום מותיר, והעובדה כי הוא נחקק בזיכרון, כן? הוא לא נשכח בנקל. במקרה של החלום, של סיפור החלום, מדובר בזיכרון אישי, החולם זוכר את החלום של עצמו, בעוד שלגבי המעשייה מדובר בזיכרון קולקטיבי, כן? כך שניתן לשער שמעשיות שזיקתן אל הלא מודע הקולקטיבי פחותה, לא שרדו את חלוף השנים. המעשייה שצפינו בה הרגע היא כנראה, כלומר אנחנו יודעים שהיא שרדה את חלוף השנים וכנראה נחקקה היטב בתודעה הקולקטיבית. יונג הדגיש את האופי הקומפנסטורי, המפצה של החלום, והוא טען כי חלומות עומדים ביחס קומפנסטורי אל מצב תודעה ברגע נתון. החלום מעלה על פני השטח את כל אותם דברים שהודחקו ושלא הוקדשה להם מספיק תשומת לב, לכן לטענתו זה לא מפליא שקומפנסציות דתיות תופסות מקום כל כך נכבד בחלומות. בואו נחשוב על זה רגע. השכיחות הרבה של התופעה הזו דווקא בימינו יכולה להיות פרי המטריאליזם השולט בהשקפת העולם שלנו, כן? והצורך שלנו, הגעגועים שלנו, הכמיהה שלנו לאספקטים יותר רוחניים. בהקשר של האנלוגיה שעשה יונג בין חלומות לבין יצירות ספרותיות מוקדמות, חשוב לזהות שלעובדה הזו נודעות השלכות על אופן פירוש מעשיות, ואני אתן דוגמה. חוקרת בשם מרי לואיס פון פרנץ, היא אנליטיקאית יונגיאנית שעסקה בפירוש מעשיות, הדגימה את השימוש באלמנט הקומפנסציה, הפיצוי, לפירוש המעשייה שלוש הנוצות. המעשייה שלוש הנוצות מספרת על מלך שמתלבט למי מהבנים שלו להוריש את המלוכה, הוא שולח את בניו להביא לו את השטיח היפה ביותר, את הטבעת היפה ביותר ואת האישה היפה ביותר. ואת החיפוש של הבנים אחר האובייקטים האלה, שפון פרנץ הגדירה אותם כאובייקטים נשיים,
היא ראתה כצורך לפצות על חיים בחברה הפטריארכלית, שעבד לה העיקרון הנשי, כן? יש פה פיצוי. את השימוש בנוצות והכניסה אל מעווה האדמה, זה מרכיב שמופיע בתוך העלילה על מנת למצוא את החפצים מיקרי הערך, כן? כל אחד מהבנים הולך בעקבות נוצה שהוא משליך. אז את החיפוש הזה פון פרנץ ראתה כצורך לחדש את המגע עם העולם הרוחני, כן? הנוצה כמייצגת את העולם הרוחני, הלא מודע בתוך חברה מטריאליסטית, רציונלית, פוזיטיביסטית וכל הכללות האלה, שאיבדה את הקשר עם העולמות האלה. התפיסה הזו של פון פרנץ היא דוגמה ליחסים המפצים אותם ראה יון בין תודעת החלום לבין מצב התודעה בעירות. אני אתן דוגמה מחיי היום יום, בן אדם שהוא בדרך כלל מאוד קפדן ומסודר בחיי העירות, בחלום הוא יכול פתאום להופיע כמאוד פזרן, הוא יהנה מאיזה חופש, איזה חירות חדשה שלא מתאפשרת לו בעירות, ולהפך, דווקא אנשים מאוד מפוזרים, בחיי העירות בחלום יופיע איזה אלמנט של סדר שהתכלית שלו הוא לאזן את מצב התודעה. על פי יונג, ככל שהעמדה המודעת חד צדדית יותר ומרוחקת יותר ממיטב האפשרויות שיש בחיים, ככה יגדל הסיכוי שיופיעו חלומות ברורים ומלאי חיים, שהתוכן שלהם מנוגד מאוד, אבל קומפנסטורי, באורח תכליתי, והוא מבטא את הוויסות העצמי של הנפש. בדיוק כמו שהגוף מגיב תגובה תכליתית על פציעות, או על זיהומים, או על מצבים לא נורמליים, ככה מגיבים גם התפקודים הנפשיים על הפרעות לא טבעיות או מסוכנות, באמצעי התגוננות תכליתיים. אספקט חשוב במיוחד בתיאוריה של יונג הוא הדגשתו את עניין הקולקטיביות, ומתוך כך את הפירוש האובייקטיבי במרכאות לתכנים וסמלים בחלום. לפי יונג במקרים מסוימים הסתמכות על פירוש סובייקטיבי בלבד, כמו אסוציאציות של החולם, עשויה להחמיץ בשורות חשובות שמצויות בחלום. כן, נשים לב כי ההדגשה הזו מקרבת את סוגיית פירוש החלומות לסוגיית פירוש מעשיות, בכך שגם המעשיות נחשבות כביטוי קולקטיבי, והחיבור שלהם לא מיוחס לאדם מסוים, אלא לחברה או לעם. נושא הבעת המשאלות, למשל, מופיע בפולקלור של כל העמים. לעתים הישות המסייעת, זאת שמגשימה את המשאלות, היא בעל חיים, לעתים פייה או דמות קדושה, או יכולה להיות גם שד. והיא קולקטיבית ואוניברסלית. בואו נצפה בקטע שבוודאי מוכר לכולנו מתוך העיבוד משובב הנפש של דיסני למעשייה הידועה על הדין. בואו נראה. סלח לי רגע, אני האדון שלך? בדיוק, הוא לומד מהר. מה תבקש ממני? המרשים בשרירה. שהיה קיוס מרב. אפשר לחכות אותו. תן לו לשכפל אותו, שכפל אותו, שכפל אותו, שכפל אותו, שכפל אותו. ג'יני מהמנורה! הגיע ישר מהמנורה כדי למלא את כל משאלות ליבך. ובכן. בואו, רגע. משאלות ליבי? רק שלושים לדייק, ולא בא בחשבון לעמוד כאן על המקח. זה הכל. שלוש. אונה דוס טרס, בלי החלפות, החזרות או תיקונים. אני כנראה עוד חולם. אדון, אני רואה שאינך תופס מה יש לך ביד, אז אני מוכן להסביר, אם תשב ותקשיב לשיר, שאת הכל מבהיר. לאליבאבא יש 40 שודדים, לשחרזאדה 1,000 עלילות. מזלך שאני איתך, אדון, כי משאלות אצלי לא נכשלות. כמו בקרב אגרוף במשקל כבד, בזירה אני תמיד עומד. רוצה עוצמה, כוח, כישרון, עליך לשפשף את המנורה. ואז אומר, מסייה לדין היקר. כמה בקלות אפשר להזדהות עם התשוקה הזאת. ואכן לפעמים אנחנו לרגעים קלים בחיי העירות מדמיינים שאם נביע משאלה היא יכולה להתגשם, אבל זה בא לידי ביטוי בעיקר בחלום. חוקרים נוספים שבאו לאחר תקופתו של יונג הדגישו גם את אותו העניין כי לא לכל החלומות יש ערך נרטיבי שווה. לדוגמה אפשר לציין את קריפנר ופייס שחקרו חלומות אותם הם כינו אקזוטים. חלומות אשר זכו לכינוי זה הם חלומות נדירים, בעלי איכות שהחוקרים כינו אותה מדהימה, לא פחות מאשר מדהימה, איכות לא מוכרת, המייצרת חלומות יפים ומפתים באופן מוזר. הם ציינו כי למרות הטבע הלא רגיל של החלומות האלה, החולמים רואים בהם מלאי משמעות וכיוון. בקטגוריית החלומות האקזוטיים נכללו חלומות יצירתיים במיוחד, חלומות הכוללים בתוכם את המודעות לתופעת החלימה, אנחנו קוראים לזה lucid dreams, lucidity. חלומות של ריפוי, תופעה מעניינת זה חלום, בתוך חלום האדם חולם שהוא חולם והוא מודע לתהליך החלימה.
אפשרויות אחרות זה חלומות בעלי חוויה חוץ גופית, אדם צופה בגוף של עצמו מבחוץ, חלומות טלפתיים, חלומות הדדיים, אני חולמת על מישהו והוא חולם עליי בו בזמן, חלומות של תפיסה אלחושית, מדיטציה, חלומות על חיי העבר, גלגולים קודמים, חלומות חניכה וחלומות על עונש משמיים, כן? כל אלה עונים לקריטריונים של חלומות אקזוטיים. חשוב לציין כמובן שמה שנחשב לאקזוטי בתרבות אחת הוא לא בהכרח נחשב כך בתרבות אחרת. זרמים פסיכולוגיים נוספים הציעו גישות חלופיות להבנת החלום. על פי הגשטלט למשל, חלומות נתפסו לא כדרך לקדד את שפת הלא מודע, החבויה, כמו שראה את זה פרויד, אלא כדרך להרחיב את החוויה הגלויה. כלומר, שימוש בחלום כדי לקדם עניינים שהם מחוץ לחלום. מעניין בהקשר הזה לציין שגם הניסוח הראשון של התרפיה הקוגניטיבית הגיע מחקר החלום, כמה מפתיע. לא רק הפסיכואנליזה ראתה בחלום אלמנט כל כך חשוב. המחקר של בק, אירון בק, משנת 1959, שעסק בשורשים של חשיבה דיכאונית, הוא דוגמה לזה. בק טען שחלומות קשורים עם תמות של חיי העירות, והוא הסיט את חקר החלום מהרמה החבויה לרמה המוצהרת. שימו לב, יש פה מעבר מאוד קריטי בתהליך הפירוש. הוא הציע להשתמש בחלום כביטוי תמטי למחשבות של הפציינט ולא כביטוי סימבולי. יש כאן חריגה מהותית מהתפיסה הפרוידיאנית. והוא לא היחיד, חוקרים נוספים הנמנים על הגישה הקוגניטיבית-נרטיבית, ייחסו לחלום מעמד של לא פחות מאשר מספר סיפורים, כן? החלום כמספר סיפורים. הגישות האלו רואות חלומות כנוצרים מתוך הניסיון לחבר אל תוך עלילה נרטיבית קוהרנטית את הטבע המרובה והמקרי של הרגועים הרגשיים והתחושתיים של החלום, ולבנות נרטיב, סיפור, מתוך מערך הגירויים הנחווים הן במהלך העירות והן בשלבים השונים של החלימה. החולם, לפי הגישה הזו, הוא מספר, כן, סטורי טלר, שמנסה לבנות עלילה בעלת משמעות מתוך מגוון חוויות. אני אתן אולי כמה דוגמאות. אנשים רבים מספרים כי חלמו על כך שהם עפים. המעוף בחלום מתקשר הרבה פעמים אל חוויה פיזית מאוד מסוימת, שיש לה גם הסברים נוירולוגיים שנוכל לשמוע עליהם במהלך הסדרה. והחוויה הזו שונה מהחוויה שמאפיינת את הגוף במצב של עירות. וצריך לתת לחוויה הזאת פשר, צריך לתת לה הסבר, מה פתאום היא מופיעה ככה בחלום? מה עושים? החולם צריך ליישב את הסוגיה הזאת, ולכן כדי לתת פשר לחוויה הגופנית שהיא לא מוכרת, הוא בונה עלילה שתסביר את המעוף, את הופעת המעוף, והמעוף משתלב באופן כביכול הגיוני בתוך העלילה. אנחנו מכירים את זה מהמון דוגמאות אחרות, למשל ילדים קטנים שנורא צריכים ללכת לשירותים באמצע השינה, אבל באותו הזמן הם גם נורא נורא עייפים ונורא רוצים לישון. יש פה קונפליקט בין שני צרכים או דחפים סומטיים שונים, הם צריכים ליישב את הסוגיה הזאת, איך גם ישנים וגם עושים פיפי באותו זמן, אז הם יכולים להכניס לתוך העלילה איזה ברז מים שאפשר לפתוח אותו ולתת למים לזרום גם בחלום וגם על הסדין, או שיש פתאום איזה שלולית או גשם, וככה העלילה מתארגנת באופן כזה שיסדיר או יתחשב בצרכים הסומטיים של האדם הישן. תופעת המעוף, כמו שציינתי קודם, היא מאוד שכיחה, גם במעשיות וגם בחלומות. לעתים העלילה משתכללת, כמו למשל במקרה של אלאדין, שמצויד ממש במרבד קסמים. בואו ונראה את הקטע. אני הולך עכשיו. לא! מה? מה? אבל איך עשית את זה? זה מרבד קסמים. איזה יופי. אולי תבוא איתי לטיול, טוב? נצא מהארמון, נראה את העולם. זה בטוח? כמובן, שמחי עליי. מה? את בוטחת בי? כן. אור נפלא מנצנץ בו, רק אמרי נסיכה, מתי הקשבת לצו ליבך? אם תושיטי ידך,
אז מפלא אל פלא למסע על מרפת קסמים למעלה הובילך עולם חדש. אנחנו יכולים רק לנחש מה היו הדחפים הסומטיים של אלאדין הישן כשהוא ארגן לעצמו מרפת קסמים ושם עליו את בת זוגתו היפהפייה, או לחילופין מה היו הדחפים הסומטיים של כל אותם הגיבורים שהלכו במדבר וארגנו לעצמם מקווה מים, ויש ככה הרבה מקום לדמיון שנשאיר אותו לכם בבית. כיום קיימות גישות רבות העוסקות בבחינת טקסט החלום כנרטיב, כן, החלום כסיפור, על האופי הגלוי והמוצהר שלו. חלקן מוצאות עניין רב בחקירת הטקסט כמהות עצמאית העומדת בפני עצמה, ללא שום קשר לחולם עצמו וללא צורך לדעת שום פרט ביוגרפי או פרט אחר לגביו. שוב, אנחנו מוצאים פה גישה שונה מאוד מהגישה הפסיכואנליטית הקלאסית המסורתית. לפעמים זה מאוד מרגיע לדעת שהאירועים המבהילים, המשונים, הפוקדים אותנו בחלומות, הם לא בהכרח מעידים על פתולוגיה אישית או פתולוגיה אחרת, אלא שהם חלק ממערכת רחבה יותר של ההתנסות האנושית הקולקטיבית. ולעובדה הזאת יש משמעויות שהן לא רק תיאורטיות, אלא הן גם קליניות. אני אתן דוגמה. אישה בשנות ה-20 לחייה סיפרה לי על חלום שבו היא פוגשת במרתף הר אדם, שהוא ספק יצור אנושי, ספק מפלצת, ולמרות שאומרים לה לא להיכנס לחדר הנעול בו הוא נמצא, מה היא עושה כמובן, מה כולנו עושים כשאומרים לנו אסור, הסקרנות שלה גוברת והיא בכל זאת נכנסת. לאחר שהיא נכנסת היא מגלה שהיצור הזה, ההר אדם, זה יצור שחוטף נשים והורג אותן. בהמשך גם היא עצמה כמעט מתה תחת המבט שלו, כשכל השיניים נושרות ממנה. החלום הזה היה מאוד מבהיל עבורה, הוא העלה אצלה שאלות בנוגע לעצם הופעתו, מה קרה לה בילדותה, איזה מין טראומה, אבל מעניין ששינוי ניכר בתפיסה שלה את החלום הופיע לאחר שהאישה הזו נחשפה לאופן בו החלום שלה מאוד דומה למעשייה המפורסמת, אודות כחול הזקן. למי שלא מכיר, המעשייה על כחול הזקן מספרת על אדם שנראה מפחיד ומאיים, הוא גר בטירה ובא חדרים רבים, כשהוא נסע לרגל עסקיו, הוא נתן לאשתו צרור מפתחות, אבל לחדר הקטן בקצה המסדרון אסור לה להיכנס. האישה, שסקרנותה כמובן גברה בה, פתחה את הדלת למרות האיסור וגילתה את הגולגלות של כל הנשים הקודמות שהוא רצח. בהמשך הוא מנסה לרצוח גם אותה, אבל היא מצליחה להימלט. מעשייה שכזו, והדמיון בין המעשייה הזו לבין סיפור החלום גלוי לעין והשאיר רושם עצום על החולמת. החולמת לא הכירה את המעשייה על כחול הזקן, והיא נדהמה מעצם העובדה שמישהו כבר חיבר סיפור כזה לפניה, כן? שאין לה עליו זכויות יוצרים, ושהחוויה אותה היא חוותה בשנתה המאוד פרטית, בעצם חורגת מתחום ההתנסות הפרטית שלה, וניתן לראות בה נכס קולקטיבי. העובדה הזו כשלעצמה אפשרה לה תחושת שייכות לקבוצה האנושית רחבה יותר, כן? כולנו חלק מאיזה התנסות יותר גדולה מאיתנו, וזה שחרר אותה מהדאגה, כי החלום עשוי להעיד על פתולוגיה אישית חמורה, מעלה למשל שאלות לגבי טראומות בילדות. מתוך הדיסציפלינה של חקר המעשייה, אפשר היה להסתייע בסיפור החלום, על מנת לחשוף פרטים נוספים שקשורים בעולם הפנימי של הגיבורה. העלילה במעשיות מתקדמת דרך פעולות, כן? מעשייה זה ז'אנר מאוד חסכני, ולא דרך חשיפת הרהורי ליבם של הגיבורים. ולכן אנחנו יכולים רק להסיק או להעלות השערות לגבי עולמם הפנימי של גיבורי המעשייה. השוואת נוסחים שונים של מעשיות עם סיפורי חלום שדומים לנו מאפשרת בעצם חשיפת פרטים נוספים הקשורים בנרטיב. זה נורא מעניין. במקרה הספציפי שהצגתי כרגע, ההשוואה הזאת בין סיפור החלום לבין מעשייה מאפשרת גם דברים נוספים שקשורים בזיהוי המאפיינים של הקול הנשי. כן, יש לנו גיבורה נשית. למרות שהמעשייה העממית היא במקורה ז'אנר אוראלי שסופר בעל פה ועבר מדור לדור, הרבה פעמים על ידי נשים, הנוסחים המפורסמים שחדרו לתודעת הקהל הרחב, אלה שפורסמו בקבצים של מעשיות, עברו בדרך כלל תהליכי עיבוד ועריכה על ידי גברים. ודמויות הנשים, משום כך, סורטטו באופן שיתאים לחברה הפטריארכלית בה פורסמו הסיפורים או הקבצים. השוואת הנוסחים האלה של המעשיות, הנוסחים הגבריים, עם סיפור החלום הנשי, כמו שראינו עכשיו, מאפשרת לעבות את הקול הנשי ולהאזין למסרים ייחודיים שעולים ממנו, שלא יכולים להופיע בקבצים אחרים.
והדבר הזה נכון גם לגבי סיפורי חלום נשים רבים נוספים. כן, למשל, נשים רבות סיפרו שהם חלמו על חתונה, אבל בשונה מהאופן בו מוצגים נשואים במעשיות כפתרון אולטימטיבי, אופטימי, הרי שבסיפורי החלום הופיע לעתים קרובות תמונה מאוד שונה, שנותנת ביטוי לתחושות של חרדה או אפילו סלידה, שלא באות לידי ביטוי במעשיות. על כל הדברים הללו ועל עוד דברים רבים אחרים נוכל לשמוע בהמשך הסדרה חלום של סיפור, ונחשף להרבה מאוד אפשרויות של קשר בין סיפורי חלום שמהווים מסמכים מאוד אישיים לבין מעשיות שמהווים מסמכים יותר קולקטיביים. אז היו איתנו גם בפרקים הבאים. להתראות.